שנתחיל את הסרטונים. היי, שכחתי להגיד היי. אז הסרטונים שאני מצלמת בעברית ולא ברוסית, השבוע של סרטונים בעברית. ומה אני רוצה להגיד? פה אני כנה עם כולם, הכל כאילו אני אחרת. וגם מה שאני אגיד זה כאילו אני כאילו פה זה אני, בערוץ שלי זה אני. מה אני אגיד? אני הולכת לבית ספר, אני פה כנה איתכם בערוץ שלי, והזמן עוד מעט כבר נגמר, אז ביי לכולם, אוהבת וכל הדברים האלו. אני לא טובה בזה, אז ביי.